שלום, שמי אפרת גבעתי, וברוכים הבאים. אני רוצה לקחת אותנו לגלידריה השכונתית. נכון, קורא לכם שאתם יורדים לגלידריה, מסתכלים על הויטרינה עם כל הטעמים והסורבטים, ומתלבטים, תואמים את זה, תואמים את זה, בסוף אתם חוזרים לאותו טעם ישן ואהוב שלקחתם בפעם הקודמת ובפעם הקודמת הקודמת. קורא לכם שאתם נכנסים לחנות הבגדים, בוחנים, מסתכלים, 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 בסוף הולכים לאותו מקום של השמלות השחורות, הקטנות, הצרות. כולנו אוהבים קביעות. כולנו אוהבים שהעולם לא זז ולא משתנה לנו יותר מדי. אז נכון, אנשים זה דבר נורא נורא מורכב, ואנחנו חיים על איזושהי סקאלה. יש אנשים שחיים שינויים, אוהבים שינויים, רק רוצים שהעולם יאתגר אותם ויזוז וישתנה כל הזמן, ויש אנשים בסקאלה השנייה, השמרנים, אלה שיושבים בערב ושמונה בערב עם הבן זוג, עם הכוס קפה ואותה הוגיה 80 שנה, מכירים אותם? עכשיו, העולם באמת משתנה ומתחלק לכל הסקאלה הזאת, ואני התחלתי בנובמבר השנה ללמד קורס שנקרא הובלת שינויים בארגונים, בקמפוס החרדי של מכללת אונו. אמרתי, רגע, אני הולכת ללמד שינויים בקמפוס חרדי, והרי חדש אסור מן התורה, איך אני הולכת בכלל לדבר על שינוי בעולם תורני, מסורתי, שמרני, ואיך בכלל לדבר על שינויים בארגונים, שארגון זה דבר מאוד מאוד מקובע וצר, ולא אוהב לזוז יותר מדי, ולא אוהב שמשנים לו, מזיזים לו את הגבינה יותר מדי. ואחת המטרות הקורס הייתה באמת לשבת ולהסביר איך העולם שלנו כל הזמן משתנה. איפה שאנחנו חיים עכשיו, זה לא העולם של הילדים שלנו. זה לא העולם של ההורים שלנו. הילדים שלנו, הילדים שלהם, העולם שלהם יראה אחרת לגמרי. אם זה מכוניות מעופפות, ואם זה גוגל פלקס, ואם זה... שלא תהיה חנייה. כן, אחד הדברים המאוד מאוד קשים היה להסביר לאנשים, שכבר לא תהיה להם חנייה ליד הבית, כי עולם התחבורה הציבורית הולך להשתנות. ואם זה השינוי האקולוגי שאנחנו סובלים ממנו. ולא ידעתי מה אני מלמדת, אבל הנה, 3 חודשים אחר כך מצאנו את עצמנו בפנדמיה, במגפה עולמית שמעולם לא ידענו כמותה. והיינו צריכים תוך שנייה להסתגל להמון המון שינויים. אם דיברנו בנובמבר על זה שמקומות עבודה אולי יאפשרו יום בשבוע לאנשים לעבוד מהבית, פתאום זה היה לחם חוקנו, כולנו עבדנו מהבית. אני רוצה לקחת אתכם שנייה למקום הזה ששמעתם על הסגר, שישבתם איפה שישבתם, והבנתם שהולך להיות עכשיו סגר. והעולם, כמו שאתם מכירים, הוא לא אותו דבר. הוא הולך להשתנות. כל מה שהכרתם, הסדר יום שלכם, הסידורים, הטרפת, הנסיעות, הפקקים, הלימודים, העבודה, שום דבר לא הולך להיות אותו דבר. וזה הולך להיות ככה להרבה מאוד זמן. חלקנו מאוד מאוד נהננו מזה. אותם אלה שבסקאלה שאוהבים שינויים מאוד מאוד אהבו את העולם הזה שהולך להשתנות, וזה מאתגר, וזה מחדש, ומלא דברים יקרו. וחלקנו ישבנו בבית קפואים ועמומים, מה הולך ללדת יום? מה הולך להיות הצעד הבא של העולם שלנו? זה בפן האנושי. עכשיו בואו נדבר שנייה על מערכות וארגונים. איך ארגון חווה שינויים מאוד מאוד דרמטיים? הוא היה רגיל לסדר יום מאוד קבוע, לנהלים מאוד ברורים, ופה ניקח אותנו קצת לתורה של אג'י-ג'ס, שלימד אותנו תיאוריה מאוד מאוד יפה, שארגון הוא כמו בן אדם, זה לא שני דברים שונים, לארגון יש מחזור חיים, ארגון נולד, הוא קם, הוא צעיר, הוא אנרגטי, הוא מגייס משאבים, הוא מגייס שותפים, הוא מגניב, הוא צעיר, הוא יונק, הוא גדל, הוא מגיע לגן, הוא מתחיל ללכת, הוא מתחיל לגייס את כל הסביבה לטובתו, והוא צומח על פרבולה כזאת, הוא מגיע לשלב שהוא כבר יותר מתבסס, כבר שלב הבגרות, הוא כבר סוחר משרד, הוא כבר משלם משכורות, כבר יש הנהלת חשבונות, והוא מגיע לשיא שלו, הוא פורח, הוא יוצר סניפים, הוא באמת מגיע לשיא הכלכלי והפריחה של אותו ארגון, אותו עסק, ואז מגיע השלב שהעקומה יורדת, והעקומה יורדת בשלב שנקרא הבירוקרטיה. שלב הבירוקרטיה, שאחריו מגיע שלב הבירוקרטיה המתקדמת. והשלב הסופי הוא, כמו כל יצור חי, שלב המוות. נכון, אז ארגונים מתים, הם נולדים והם מתים, ורובנו מכירים ארגונים, רוב הארגונים שאנחנו מכירים הגדולים, המסואבים, אם זה רשויות ממשלה ורשויות מקומיות, וככה חברות מאוד מאוד גדולות במשק, נמצאות במקום רובם בשלב הבירוקרטיה, אם לא בשלב הבירוקרטיה המתקדמת. והשלב הזה הוא מאוד מאוד קשה, יש נהלים, הנהלים מאוד ברורים. אם אנחנו באים מבחוץ, כבני אדם, כפעילים, אני באה מתחום של אקטיביזם חברתי, של שינוי חברתי, אנחנו רוצים לעשות שינוי, אנחנו רוצים לטלטל את הספינה קצת, אנחנו רוצים לשנות את החרטום, לא 50 מעלות הצידה, אלא 5 מעלות, 10 מעלות הצידה. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מסתכלים על המערכות האלה, המסועבות, הקשות, אם זה שיחת טלפון לחברה כלשהי, או כל ארגון שאנחנו נתקלים בו, גם ארגונים שאנחנו עובדים בהם, רואים, לא יכול להיות שמה שהם עשו לפני 10 שנים ו-20 שנה, הם עדיין ממשיכים לעשות באותה צורה. איך אנחנו כפעילים, כחברה אזרחית, כאזרחים, יכולים לבוא ולשנות את הספינה? שתי דוגמאות אני רוצה לתת מהעולם שלי כפעילה. אחד, זה עולם של זבל.
כן? אני מאוד מאוד אוהבת זבל, אני פעילת זבל בירושלים. אחד הדברים שגילינו בירושלים, שהעיר נורא נורא מלוכלכת. ומצאנו את עצמנו חרדים, חילונים, דתיים, מסורתיים, מכל קצווי הקשת, מבינים שאנחנו מאוחדים בדבר אחד, וזה שירושלים מלוכלכת. וראינו שכל הנתונים מראים שירושלים מלוכלכת כבר 15 שנה, והיא העיר הכי מלוכלכת בארץ. כן, לא נעים, אבל קורה. והחלטנו להתאגד ביחד, והתחלנו לנסות לשנות עכשיו. אחד הדברים שלא ידענו זה באמת להתמודד עם מערכת גדולה כמו רשות מקומית, עם עיריית ירושלים. ואחד הדברים שלמדנו, ולמדנו בדרך הקשה, זה לייצר שפה משותפת. ולכן שם ההרצאה הוא מאויב לאוהב. איך הפכנו, איך אנחנו יכולים להפוך כפעילים, כאנשים שרוצים לשנע מערכות, להזיז מערכות, להיות במקום שאנחנו מסוגלים לשנות אותם ולהזיז אותם ובאמת לעורר איזשהו שינוי חיובי, כשאנחנו לא אויב, אנחנו לא סדין אדום, לא זורקים אותנו מהדלת ומהחלון, אלא באמת פותחים לנו את הדלת, רוצים לשמוע מה דעתנו. ואחד הדברים שעשינו זה למצוא איזושהי שפה משותפת. ולפני השפה המשותפת זה להבין מה זה ארגון. אחד הדברים שאנחנו לומדים בקורס זה באמת מה זה ארגון, איך הוא מתנהל, מה מאיים עליו, מה ממפים אותו. אחת התיאוריות הנורא נורא מעניינות של מנהיגות מעצבת היא לעמוד במרפסת. נכון? יש רחבת ריקודים, יצא לכם להיות בדיסקוטקים? נכון? יש רחבת ריקודים ותמיד יש איזו מרפסת כזאת מגניבה שעומדים מעליה. במרפסת אנחנו עומדים ומתבוננים על רחבת הריקודים. אנחנו מסתכלים על הסיטואציה. אנחנו באים, מנהיגים, אנשים שיש להם תוכנות מנהיגות, או באמת יכולת להסתכל על הארגון מבחוץ, לעמוד למעלה, ולהגיד, אוקיי, אני ממפה את הארגון, אני רואה מה החוזקות שלו, ומה החולשות שלו, ואיך אני יכול כן לשתף איתו פעולה, וכן לשנות אותו, ולמצוא את הדרך בה אני יכול להיכנס. וכך אחד הדברים שעשינו, באמת למצוא איזושהי שפה משותפת, אי אפשר לקפות על ארגונים ומערכות, שפות שהן לא השפות הארגוניות. כמה שאנחנו רוצים לשנות אותם, עדיין צריכה להיות איזושהי נקודת מפגש. אם זה בתחום של ספריות עירוניות, אני לא יכולה להכריח ספרייה עירונית לדבר שפה של קהילה ותושבים, עדיין. אני בדרך, אבל אני לא יכולה להלביש שפה של מתנסים, של עולם קהילתי שממנו אני באה, על עולם שהוא מאוד נמצא בשפה שלו, בתודעה שלו, ולשנות אותה בין יום. זה תהליך שלוקח זמן. ואחד הדברים שאני באמת רוצה להמליץ לכולנו, אחד, להבין איפה אנחנו כבני אדם נמצאים על הסקאלה. האם אני השמרן שנכנס לגלידה וניקח את אותו טעם, או האם אני באמת יכול להשתנות ולנסות, ככה גם אני לשנות את השפה שלי, לשנות את הטקטיקה שלי כבן אדם. ודבר שני זה לראות עם איזה ארגון אני מתמודד, כמה אני יכול לשנות ארגון. והרבה פעמים אנחנו מכירים תופעות שרוצים לשנות ארגונים, אז מביאים, מצניחים איזה מנכ״ל מבחוץ, מביאים מישהו, אם זה מעולם המשטרה, אז יביאו מישהו שהוא מעולם אחר. אם זה מעולם הבריאות, יביאו מישהו מתכנים אחרים. אנחנו רואים את זה הרבה בעמותות, שמצניחים איזה מישהו מעולם האייטק, כי הוא יביא את השפה העסקית לעולם חברתי. אז הרבה פעמים זה באמת אותו מנהיג מבחוץ, אותה דמות מבחוץ שתבוא ותשנה את הארגון. לפעמים זה דווקא שינויים קורים בשוליים. דווקא אנשי השוליים בתוך ארגון הם אלה שיכולים לחולל את השינוי, הם אלה שמכירים איך הארגון מתנהל, מכירים את החולשות שלו, מכירים את האנשים, מכירים את הפוליטיקה, והם אלה שהם יכולים לשנות. אז בתקופה כזאת שאנחנו נמצאים במשבר קורונה, באמת אני ממליצה על כל אחד ואחד מאיתנו, באמת לנסות גם לפצח את האישיות שלו ולראות איך הוא מסתגל לשינויים, וגם את המקום שבו הוא נמצא ואת הארגונים שהוא נמצא בתוכם. ואני רוצה לסיים במשפט האהוב עליי של סקוט פיצ'ג'רלד, שאומר משפט כזה. התבונה הגדולה ביותר נמצאת אצל בני אדם אשר מסוגלים להחזיק שתי אמיתויות סותרות בו זמנית, באותו זמן, ועדיין שיהיה להם את היכולת לתפקד. זאת אומרת, אנחנו כבני אדם, אנחנו רוצים לתפקד בתוך עולם שכל היום משתנה, אנחנו צריכים להחזיק הכל ולא כלום. אנחנו צריכים להחזיק תמיד שהעולם כל הזמן משתנה, ואנחנו בקורונה, ואנחנו לא יודעים מה יהיה ולא יהיה מחר בבוקר, מה יהיה זה, וכל הזמן להחזיק את את המסורת שלנו, את המקום שממנו אנחנו באים, את מי שאנחנו, ועדיין להצליח לחולל שינוי ולהצליח בדרך שלנו. אז תודה רבה ובהצלחה.